שלום לכם. אחרי ששמענו את סיפור המלון של הילברט, על האופן המוזר שבו אינסוף יכול להתנהג, בואו נעבור הפעם להגדרות המדויקות שבבסיס הגישה שלנו למושג האינסוף. את ההגדרה כבר ראינו בסוף הפרק הקודם. אמרתי ששתי קבוצות A ו-B הן שקולות עוצמה, וסימנתי את זה במין קו מתעגל שכזה. אם קיימת פונקציה חד-חד ערכית ועל, כלומר הפיכה מאחת הקבוצות אל השנייה. הנה עוד דרך שבה אני אסמן את זה. אני אכתוב כל קבוצה בין שני קווים אנכיים, כמו הסימון של ערך מוחלט. אכתוב סימן שוויון ביניהן, ואגיד על זה שהעוצמה של A ושל B שווה. אם קיימת פונקציה חד-חד ערכית שהיא לאו דווקא על מ-A אל B, אני אסמן את זה בעזרת קטן שווה. מה זה אומר? אם A ו-B הן קבוצות סופיות עם אותו מספר איברים, אז ינבע מכך שהן שוות עוצמה, ואז המושג הזה הוא כמו שוויון גודל במובן הרגיל. אבל אם A ו-B הן אינסופיות, כבר הרבה פחות ברור מה זה אומר הגודל של קבוצה אינסופית שכזו. כפי שהמלון של הילברט מלמד אותנו, אינסוף מתנהג מוזר. הנה דוגמה קלאסית שהייתה ידועה עוד לפני הילברט. היא מופיעה בספר שני מדעים חדשים, שהיה הספר האחרון שכתב גלילאו גלילי. גלילאו מסתכל על שתי קבוצות שאכנה A-B. ב-A נמצאים בדיוק המספרים הטבעיים, וב-B נמצאים המספרים שהם ריבוע של מספר טבעי. כלומר 0, 1, 9, 16 וכן הלאה. מצד אחד, אומר גלילאו, כמובן שיש הרבה מספרים טבעיים שאינם ריבוע, למשל 6. אז בבירור, B היא תת קבוצה ממש של A, ולכן היא יותר קטנה מ-A. מצד שני, אומר גלילאו, בבירור יש לנו התאמה חד-חד ערכית ועל בין A ל-B. כל מספר מ-A עובר לריבוע שלו ב-B. זה בולט אפילו עוד יותר אם כותבים את איברי B בתור מספר בריבוע בצורה מפורשת. אז מצד שני, הקבוצה B היא בעצם אותה קבוצה כמו A, רק בתחפושת. במקום לכתוב מספר, אנחנו כותבים אותו עם 2 קטן כזה למעלה. האם זה הבדל של ממש? אם אני לוקח קבוצה של איברים ופשוט משנה טיפה את האופן שבו הם כתובים, אבל עדיין משאיר כתיב ייחודי לכל אחד מהם, האם שיניתי את גודל הקבוצה? על פניו לא. הרי לא הסרתי ממנה איברים ולא הוספתי לה איברים. לא השתכנעתם? הנה עוד ניסיון. נניח שאני לוקח את A ומשנה אותה על ידי כך שאני כותב טאג קטן ליד כל מספר. האם שיניתי משהו מהותי? האם הגודל של A השתנה בעקבות כך? ואם שום דבר לא השתנה, האם יש הבדל בין המקרה הזה ובין המקרה שבו במקום טאג אני כותב 2? הרי הסימן ל-2 הוא סתם מוסכמה תרבותית שלנו. גם הסימן של טאג יכול להתפרש בתור 2, אם נרצה זאת. המסקנה של גלילאו מהסיפור הזה, הוא שקבוצות אינסופיות זה משהו שעדיף לא להתעסק איתו. שמושגים כמו שווה, גדול וקטן, הם משהו שאין לו משמעות בהקשר של גדלים של קבוצות אינסופיות. והגישה הזו של גלילאו הייתה גם הגישה הרווחת במתמטיקה במשך מאות שנים. עד שהגיע מתמטיקאי שנקרא גאורג קנטור. הסיפור של קנטור הוא ארוך ומסובך, ושולי הוידאו הזה צרים מלהכיל אותו. אבל הנה התמצית שלו. קנטור התחיל את דרכו כמתמטיקאי בהתעסקות בתחומים המקובלים בתקופה שלו, ובלי להקדיש יותר מדי מחשבה לנושא האינסוף. הוא בכלל היה שקוע בהכללה של משפט שהוכיח על טורים טריגונומטריים, כשמושג האינסוף פתאום קפץ עליו. לא בגלל שהוא בא לו בחלום בלילה, אלא בגלל שזה היה המשך מתבקש להכללה של המשפט שהוא ניסה לבצע. במילים אחרות, קנטור ראה שמושג האינסוף, שבאותה תקופה במתמטיקה ניסו בעיקר להימנע מלהתעסק בו, הוא משהו שאם מיישרים אליו מבט, קופצים על הגב שלו ומתחילים לרכב. הופך לשימושי גם ביתר המתמטיקה.
ובוודאי שלא מדובר על משהו שצריך להתעלם ממנו או להגיד שאין דרך לעבוד איתו. אז הוא לקח את ההגדרה הזו של שקילות עוצמה של קבוצות, שמוגדרת על ידי פונקציות חד-חד ערכיות ועל, והתחיל לבדוק מה קורה אם מנסים להשתמש בה בתור נקודת מוצא לתורה שמשווה את הגדלים של קבוצות. האם באמת רק מגיעים לפרדוקסים וצער, או שמגיעים למשהו מגניב ויפה? וכפי שאולי ניחשתם, הוא הגיע להרבה דברים מגניבים ויפים. כולל כאלו שגרמו לו לכתוב, אני רואה את זה, אבל אינני מאמין לזה. אז אני רוצה שנראה, ואולי גם שנאמין, וזה מה שנדבר עליו בפרק הזה. רק הסתייגות אחת. אני לא טוען שהדרך של קנטור היא הגישה הסבירה היחידה למושג האינסוף. יש הרבה גישות שונות ומעניינות שלא נדבר עליהן כאן. אני כן חושב שהדרך של קנטור היא כמעט אופטימלית מבחינת השילוב בין כמה שהיא יפה ומעניינת ובין כמה שהיא פשוטה להסבר בלי מושגים מתקדמים במתמטיקה. אז הדברים שאציג פה בהמשך, כמו גם המלון של הילברט שכבר הצגתי, הן דוגמאות מרכזיות למה שאני קורא לו מתמטיקה יפה. ואני מקווה שגם אתן תרגישו כמוני לגביהם. להתראות בינתיים.